אז היום בסרטון אני הולך להראות לכם קריירה של ברצלונה נגד מישהו אחר. זה הרכבים. 3, 2, 1 איזה רגל שמאל הולנדית, איזה רגל שמאל הולנדית יש את השחקן הזה. מה קורה לשחקן הזה? וואו, איזה כושר הפקיע. גם לי חוץ שלהם עכשיו. איזה רגל שמאל הולנדית, וואו, מה קורה לשחקן הזה, וואו, איך הוא משקיע, וואו. הפקענו נגד האדומים, תבינו, תבינו איזה הבדל, תבינו. שתיים אפס בנפיקה. 2-0 בנפיקה. ברצלונה ניצחה. נראה. איזה רגל שמאל הולנדית, מה זה הדבר הזה, צ'ק? איזה הרגל שמאל הולנדית הזאת? 3-0 לברצלונה. הפקענו נגד בנפיקה, אתם יודעים. אשכרה הפקענו נגד בנפיקה. מה זה הדבר הזה? בנפיקה אפילו הקבוצה הכי חלשה בעולם. ובארץ, ובעולם. בנפיקה הקבוצה הכי חלשה בארץ ובעולם, צ'ק. אתם מבינים? אופה. גם לי. איזה רגל שמאל הולנדית, שוב השחקן הזה מפקיע, וואו, מה קורה לו, צ'ק? איזה שחקן טוב זה, וואו, שחקן טוב.
הוא שחקן טוב, צ'ק. שחקן ממונה, צ'ק. הבירה. הכדור של בנפיקה. תמני. הנה, תמני. תמני. איזה רגל שמאל הולנדית, וואו, מה קורה לשחקן הזה? איזה רגל שמאל הולנדית. איזה רגל שמאל הולנדית, 5-0 לברצלונה, ו-0 בנפיקה. W ברצלונה, צ'ק. איזה רגל שמאל הולנדית, צ'ק. איזה רגל שמאל הולנדית, צ'ק. לא קורה לשחקן הזה, צ'ק. לא קורה לשחקן הזה. 6 ברצלונה, 0 בנפיקה. מה אתם אומרים על הניצחון הזה, צ'ק? מה אתם אומרים על הניצחון הזה, צ'ק? יש ככה 6-0 להם, צ'ק. איזה ליגת האלופות, וואו. איזה ליגת האלופות, שווה ליגת האלופות. W ריאל מדריד, W. אוקיי, יש לנו משחק חשוב. ליגת האלופות, ובוא נראה מי ינצח ומי לא ינצח. אני מקווה שאנחנו ננצח, כי יש לנו מזל טוב. ולא מזל רע, אתם מבינים כאילו, צ'אט? ברצלונה נגד דורטמונד. וואו. אלה קבוצה ממש טובה. זה כל ההרכבים. יאללה. נתחיל במשחק. יאללה, מתחילים במשחק. אוקיי. W. הנה הצהובים. מתחילים לתקוף. הנה. הצהובים מתחילים לתקוף. הנה הצהוב מתחיל לנקום בנו. הנה W 0-0, W. בוא נראה מי ינצח את דורטמונד. את דורטמונד. W. הנה הצהוב מתחיל לנקום בנו. אני גם לא מרגיש את הצהוב בעיניים. איזה גול, איזה רגל שמאל הולנדית. 19 דקות לגול, תאמינו, צ'אט. 19 דקות לגול, צ'אט. איזה שחקן טוב זה. תאמינו, זה שחקן טוב. ליגת האלופות. אולי ככה במשחק הבא. הנה. אווירה. הנה שלנו, אוקיי. בגלל זה השיפוט שרה. כי זה הכדור שלנו, צ'ק. ימני. הנה הוא הפיל, הנה, זכותו להפיל, אין ברצלונה, זכותו להפיל. אין השחקנים, זכותו להפיל את השחקנים של ברצלונה. ברצלונה הכי טובה מההיסטריה ובעולם. תמיד צ'ק. היא טובה גם מההיסטוריה, היא גם טובה הכי טובה בעולם. W. אני גם מרגיש צהוב אני מרגיש שהם דוקפים אותנו. כנראה. הנה צהוב, הנה כחול ו... איזה שוער, מטומטם. איזה שוער. וואו, איזה ראש, כן. שומע, איזה ראש. 1-0 לדורטמונד. W. הנה ימין ימל, ראיתם את ימין ימל?
אומייגן, יש כאן ימין ימן, מה נשמע? יש כאן ימין ימן, מה נשמע? W, W, אבל איזה חדיבה שלי לברצלונה. הנה איזה שחקן, מנה, איזה רגל סימון הולנדי, איזה רגל סימון הולנדי. מה קורה לשחקן הזה, צ'אט? 9, השחקן הזה מופיע בכל המשחק. הוא מופיע כמעט בכל המשחקים, צ'אט. זה לא נורמלי, 2 לברצלונה, צ'אט. 2 לברצלונה, צ'אט. תבינו. איזה קבוצה חזקה. איזה שוער. דבלי. איזה שוער, וואו. מעניין מה הולך לקרות עכשיו, מעניין. אוי, חלק. ו-W שלנו. W. לא זוכר מה, השאר הזה לא חוקי. קצת. זה היה ימין ימל? וואו. איך פוחדתי. איפה ימין ימל? סליחה לטעות. איזה רגל שמאל הולנדי, מה קורה לילד הזה? מה קורה לילד הזה? סליחה לטעות שלו. הנה אתם רואים, הפלתי אותו. כדי צהוב לברצלונה. ילו. כדי צהוב ילו. כן, יש לנו כרטיס צהוב, לא מהכרח צהוב, אבל זה כן מהכרח צהוב. אוקיי, 3-0 לברצלונה, ו-0 לדורטמונד. אנחנו פה בליגת האלופות, וזהו. רוצים למשחק? אז תנו בלייק ותנו בסאב. אם יהיה לנו בו 50 לייקים, אני אעשה לכם עוד סרטון של ליגת האלופות של ברצלונה נגד קבוצה אחרת. יאללה ביי. מקווה שנהנתם בסרטון. אני יאללה ביי.